توكي تخيلات וזאת אני. איזה יופי. יש פה משחקי אור וצל מאוד מעניינים. שימו לב, זה מבליט את הדיוקן, זה מוציא אותו החוצה. נהדר. יופי. אלן, אני תום. תום בר, מיוד ארבע. מיוד ארבע בלגן! טוב, זה טף, תנין. מה עוד צריך? צבע. צבע. צבע אדום אש כזה. והנה הציור שלי. זה הדיוקן העצמי שלך? צריך דיוקן שלי כאילו? כן, זה דיוקן עצמי, בגלל זה קוראים לזה ככה. זה משהו אישי. טוב, חבר'ה תקשיבו. יצירת אומנות זה משהו שצריך לבוא מבפנים, עמוק מבפנים. זה צריך לבוא מהלב שלכם, מהקרביים שלכם. זה ברור, אתם צריכים להביע משהו, להרגיש. בגלל זה אני גאה בכם, בכל אחד מכם, בלי להכיר אתכם יותר מדי. בגלל שאתם בחרתם להיות כאן, ואתם בחרתם ליצור ולאהוב, וזה נפלא. נכון, תום? כן. כן, בבקשה. תורך עכשיו. כן. אוקיי. איך קוראים לך? רון. רון. ציור יפה מאוד, רון. אוקיי, בואו אליך. אני אותה. בתור פורטרט עצמי, רציתי לצייר סוג של חרק, כי יש פעמים שאני פשוט מרגיש... What took him on? Like it.
אמר. כל יום חצי שעה לפחות מספיק להיות דפוק, להתחיל לדבר רגיל כמו כולם. בסך הכל אני חושב שהתנועתיות הייתה טובה. כן, אני מאחל לעצמי דיבור כזה גם בחוץ. 100%. אני גיל, אני משרת ב העניין היחידי עם השיטה שהאנשים פה עושים זה אין אוטובוס כבר, זה הרבה עבודה וזה עובד כי זה לא נכנס יותר מדי לעניין הפסיכולוגי הזה.
לעלות טיפה. זה לא שלך. זה לא שלי. ואת גם לא יודעת מי זרק. אני לא יודעת מי זרק את הפתק. טוב, בסדר, אין בעיה. תצאי בבקשה החוצה, אני רוצה לדבר איתך אחרי השיעור. אבל אני לא מבינה מה... נו, צאי החוצה, אני מבקשת לצאת החוצה. זה אני. אה, זה אתה. עכשיו אני מבינה מה... במה היית עסוק כל השיעור. אולי תסביר לי מה חשוב עכשיו יותר ממשה רבנו? לא, באמת, אני רוצה לדעת. באמת. כלום. מה שלך? רון. רון? בוא הנה. יש לי כל הזמן שבעולם. בבקשה.
אני כבר חושב כל השיעור איך ומה להגיד לך ולא עולה לי כלום לראש. אני ממש לא טוב בזה. פשוט בא לי לדבר איתך, להכיר אותך, בא לך לבוא לאיזה סרט או סתם להיפגש. זה בסדר, תחזור, זה בסדר. טוב, אז נחזור לשיעור, כן? איפה היינו? אמר אויב, ארדוף אשיג, אחלק שלל, תמלאם הוא נפשי. אריק חרבי, תורי שם הוא ידי. נתית לי נפח, ונפח. תלמידים אל תשמחו לקרוא את פרק ט"ז לשיעור הבא. ואם את נפעת כתב של שאלה. אני מדבר לך על אחת כמרות, אולי... אני חייבת ללכת, אז ביי. ביי. עבר? לא, עדיין לא. תודה. בבקשה. אתה יודע אולי מה השעה? שמונה וחמישה. איפה את לומדת? באורט רמות. גם אני. בכיתה י"א? לא, י"א. אז אני י"א. כיף לך. דווקא י"א יותר נחמד. אתה מכיר את אנבל אולי? איזה? אנבל עם לוגרמן, עם שיער בלונדיני, ארוך כזה. לא ממש בלונדיני, שתן לי כזה. קיי, איתי בכיתה. וואלה. היא לא חמודה. כן, אחלה.
אתם חברות? כן, כאילו היא חברה של אחותי, אבל היא גם שכנה שלי, אז כן, יוצא לי הרבה לדבר איתה. רגע, איך קוראים לך? ירדן. אני רון. אהלן. פוגע בתפקוד המילה.